רק עכשיו פורסם תיק 7,000. חשדות חמורים נגד הגננת שושנה. גננת שנתנה לנתניהו לכאורה עוגיה נוספת במסיבת הסיום של הגן. הנחקרים מגחיכים את תכני החקירה ואחד לפני. לא נעים לומר על מה אתה נחקר, אתה מגחיך את הנושא שעליו אתה נחקר, כדי שציבורית, כרגע, זה לא ישפיע עליך לשלילה. חוקרים, האם בשל כך היא נשארה גננת עד היום? אתה מגחיך את הנושא שעליו אתה נחקר, כדי שציבורית, כרגע, זה לא ישפיע עליך לשלילה. זה נראה כמו דלפות.